אני הולכת לדבר עכשיו משהו כמו רבע שעה על באמת המאבק ועל איפה אנחנו נמצאים, קצת על המקום עצמו, ואחר כך אני אעביר לדביר שידבר יותר על פעולה ישירה, אז זה יהיה יותר הרצאה שהיא כללית כזאת. פעולה ישירה זה שהיא פעולה בשטח שאנחנו עושים כדי, שהיא יכולה להיות גם לא חוקית, שהמטרה שלה היא לעצור במקרה שלנו לעצור את העבודות או איזשהו שינוי חברתי אחר. אז אני אהיה רבע שעה, דביר יהיה בסביבות 45 דקות, ואז אנחנו נפתח ל- לסיעור מוחות, שאלות, עניינים, ואנחנו נקליט את הפגישה, שאחר כך אני אפרסם את הלינק בקבוצות. אז אני אגיד שמה שלא יהיה היום בהרצאה זה שאנחנו לא בדיוק נתכנן איזושהי פעולה, זה משהו שאני יותר הייתי רוצה שהוא יהיה בסודיות, וכרגע זה זום שהוא פתוח לכולם, וזה פחות הגיוני. אז זה באמת כזה יותר משהו כללי, ואני מקווה גם מפה לאסוף את האנשים שירצו להמשיך לפעולה יותר ספציפית. גם אם לא, זה ממש בסדר. תודה לכל מי שהגיע. אז אני אתחיל מלהגיד מי אני, אז אני עינת, אני חלק ממטה המאבק, צוות ההיגוי, והייתי אחראית על המאהל מחאה לפני שנה וחצי, כשהמחאה התחילה, ועכשיו אני אחראית על כל מיני דברים, אפשר לקרוא לזה רכזת שטח או קשרי קהילה, או אני כמובן מעדיפה מנכ"לית, אבל לאט לאט. אז אה, אז בנוסף לזה, אני ממש אוהבת להיות אקטיבית בנוגע לסיטואציה בעולם. לפני כמה שנים התחלתי את דרכי כאקטיביסטית, ושמתי לכם פה כמה תמונות. פשוט כזה, זה דברים שבעצם השתתפתי בהם, אבל זה פשוט מעוררים השראה מבחינתי של מה אפשר לעשות ולאן אפשר לקחת דברים, וזה גם להתחיל באיזה נימה אישית. יש פה מחאה של החטופים, של נשים בלבן, שכזה יושבות וקוראות בשקט, בעצם הן בשתיקה והן קוראות להחזיר את החטופים והן עוצרות את התנועה. יש פה את עגלת השלום, שזה מין מצג משוגע כזה של רמקולים ושמחה, קצת כמו נחמנים, רק של החזרת החטופים. ופה זה כזה, אני כותבת שירה על הכביש. אני גם משוררת וכותבת. יש פה עוד דברים של המרד בהכחדה, שזה התנועה שבאה לפני משנים כיוון, שמשנים כיוון הולכים לדבר איתנו, על כזה צעדה של בנות, ויש פה גם חבר טוב שעשה צום לשלום. שירה, זה ממש מגניב אותי, כי זה באמת דרך יצירתית להתנגד לדברים שאנחנו לא רוצים שיקרו. ובאמת גם השתתפתי בכמה כאלה בשנים האחרונות, וזה אחד הדברים שנתן לי השראה לעשות זום כזה. אז אני רוצה לספר על המקום. אני מאוהבת באנפיט ברמות קשות. אני הגעתי לשם אחרי שאני בכלל לא הכרתי את המקום, ופשוט ראיתי שיש מאבק סביבתי. אמרתי, זה ממש מתאים לי. ויש מאהל מחאה, וזה עם פרדסים, ועם תותים בעונה, ומעיין מים חיים, צלול בטירוף, ואלות עתיקות, וחיות בר. אז אמרתי, טוב, אני חייבת להגיע למקום הזה. אז באמת הגעתי לשם במאי, יוני 2023, אה, ולא עזבתי במשך 4.5 חודשים במאהל. המקום הזה הוא כל כך ייחודי, בגלל שהוא מסדרון אקולוגי. אם אנחנו נסתכל, רואים את זה קצת בתצלום אוויר, אז בעצם פעם ברמת הגולן היה יער,
במדרונות גם ברמת הגולן וגם במדרונות רמת הגולן, ובגלל שבאין פיט היו תושבים לאורך השנים, אז היער יחסית השתמר, זאת אומרת כל האזור די נקרט, ובגלל זה אנחנו מקבלים ככה שטחים די מתים, ואין פיט בגלל שהיה שם מעיין והתיישבות, כנראה שכבר אלפי שנים, מבחינתי גם יכול להיות שגם הרבה יותר מזה, אז המקום הזה שימר את העצים ובאמת גם אחרי שהתושבים עזבו את המקום, גורשו ממנו ב-67, אז הוא נהיה עוד יותר פראי. החיות עשו לנו השתלטות. אז המסדרון האקולוגי נמצא בין שמורת יער אודם לשמורת הבניאס. יש מים די גבוהים גם בזעורה, שנמצאת למעלה יותר, בהר, וכרגע נבנית שם לשבייה, שזה גם אסון אקולוגי, אבל זה נושא לזמן אחר. אבל בעצם זעורה צריכה להתחבר עם עין פיט למתחם האימונים. אז גם בזעורה יש המון המון בארות, ובאמת אני יכולה לספר על זה עוד הרבה. וגם באנפית יש לנו לא רק את המעיין הראשי, יש לנו עוד איזה כמה מעיינות נוספים, נראה לי 6 או 7 מעיינות, 3 מהם 4 פעילים כל השנה. את אזור שקט, פראי, אני אעשה לכם כזה עוד שקופית של הנה כל האטרקציות, אנשים חושבים שהם מכירים את אנפית כי הם באים למעיין או באים לנחל, אבל בעצם יש עוד מלא דברים, יש בית קברות, יש אורן גלעין ענק, יש מערה ביזנטית של כנראה קברים עתיקים, באמת, כאילו, והנחל, שהרבה אנשים בכלל לא מכירים שיש נחל, הנה עוד, זו תמונה של אנפית המוכר, אבל הנה תמונה של הנחל שהוא, עכשיו גם ישנתי שם לפני שבוע ואין עלים על העצים, אז כשנמצאים בנחל אפשר לראות את הכוכבים, זה ממש מקדים, זה אטרקציה. אז כל זה כדי לקרוא לכם, תבואו לאנפית. כיף שם, צלמו תמונה, תעלו לרשתות החברתיות, זה עוד פעולה שאפשר לעשות למען המקום, שהיא מקסימה, והיא גם טובה לכם לנפש, אז למה לא? אבל פעם, תפנית בעלילה, בעצם זה לא כזאת תפנית, זה יותר ספירלה כזאת, כי ב-67, כשהתושבים העלאווים, הכפר העלאווי שהיה שם, כבר לא היו שם, אז הצבא החליט להשתמש באנפית ובזעורה בתור מתחם אימונים, הם בעצם הפכו את הבתים האלה למתחם אימונים שלהם, בגלל זה יש שם המון המון קליעים, בגלל זה המבנים הרוסים, בכל רמת הגולן הרסו מבנים של כפרים, אבל פה לא הרסו אותם, אבל בצורה של מתחם אימונים. זעורה נשארה לאורך כל השנים מתחם אימונים, ואנפית כנראה בהתערבות של גופים ירוקים, אחרי 10-20 שנה הפסיקה להיות מתחם אימונים, והפכה להיות התחום האפור שלנו. המטיילים באים חופשי, ממש, הנה הייתי שם חודשים, לא אמרו לי שום דבר. היה איזה עניין קטן, אבל באמת, כאילו, פשוט אי אפשר להיות שם יותר מכמה חודשים, כי נהיה נורא קר, אבל כאילו, תחום אפור, מצד אחד זה שטח אש, אז הצבא יכול לעשות מה שבא לו, והנה הוא מתכנן לשבייה, מצד שני, זה אפשר לגשת, ומילואימניקים וחיילים בסדיר באים למקום לעשות קפה. לפעמים בכלל שוכחים שזה שטח אש. לפני 10 שנים התחילו לתכנן עיר אימונים מטורפת, עם המון המון מבנים, שאנפית היא חלק מהעיר הזאת, זאת אומרת הם רוצים, לחזור לשקופית הגדולה, הם רוצים לעשות מין אימון שמשלב 2 כפרים, והכפרים האלה נמצאים בקווי גובה שונים, אז הם יכולים לעלות ולרדת, ולעשות פיו פיו עם הרובים, כדי
והחיילים יהיו מוכנים למלחמה בלבנון. שמה שבאמת קרה, זה קטע, כי לפני שנה וחצי שסיפרתי לאנשים את הספיץ' הזה על אנפית, אז אמרתי, למקרה שתהיה מלחמה בלבנון, ואמרתי לעצמי, בטח זה, מה, זה רחוק, כאילו, והנה זה קרה. מה שאתם רואים פה זה לא מאוד מדויק, זאת אומרת, המבנים החדשים שיקומו, יקומו על גבי המבנים הקיימים, יפוצצו את המבנים הקיימים, יקימו עליהם, יש שאומרים 80 בתים. אני פגשתי מישהו בשטח שאמר לי 28 בתים. לא יודעת, הוא גם אמר לי, יכול להיות שישתמשו בנשק חם, כי הצבא אומר שלא ישתמשו בנשק חם, אבל יכול להיות שאחרי כמה שנים כן ישתמשו. יהיה אספלט או לא יהיה אספלט, אנחנו לא ממש יודעים. זה ברור לנו שהתוכנית הזאת היא הרסנית לטבע ולמטיילים, ושלהביא המון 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 אנשים למקום הזה, שכל הזמן יתאמנו שם ויעשו המון רעש, כי גם אם זה בלי אש חיה, ברור שזה עושה המון המון רעש. כרגע יש שם מדי פעם אנשים, אבל ממש לא המולה. ברור שזה הרסני, לא משנה כמה הם ינסו להגיד לנו, והנה תגובת דובר צה"ל, שזה 100 מטר מהמעיין, שהם מתחשבים, שהם לא בונים דרכים חדשות, כל מיני. אז על התוכנית אני דיברתי, אני אדבר עכשיו על מה שקורה כרגע. אז יש לנו סקר של רשות העתיקות, שגם לא מאוד ברור מה קורה איתו, כנראה שיש חפירות הצלה שיתחילו בקרוב, ויש סקר של נפלים, שזה אומר פצצות שלא התפוצצו, אמרתי לכם שזה היה מתחם אימונים בשנות ה-60-70, אז הסקר נפלים והסקר עתיקות צריכים להסתיים, הם כרגע ברגעים האלה קורים, ולאחר מכן הבנייה יכולה להתחיל. עכשיו, זה יכול להיות בסוף מרץ, כאילו, אנחנו לא באמת יודעים, וכמובן שתמיד אומרים שהצבא לוקח לו זמן, וזה וזה. לפעמים זה 8 שעות קריטיות. אז כן, אנחנו צריכים להתכונן לכל תרחיש. מבחינת המאבק, אז אנחנו בעצם פעלנו לפני המלחמה, ממאי 23 עד אוקטובר 23, ואז עצרנו בזמן המלחמה עד הפסקת אש עם לבנון. בזמן הפסקת אש עם לבנון לא ממש פעלנו, ואחרי הפסקת האש עם לבנון, אנחנו חזרנו לפעילות, שזה אומר שאנחנו מדברים עם אדם טבע ודין, וכרגע זה כזה העתירה המשפטית נמצאת בתהליכים. זה אומר שאנחנו מדברים עם בלוגרים ומובילי דעה שיפרסמו פוסטים בפייסבוק ויעלו את הלחץ הציבורי, תולים שלטים, פונים לראש המועצה, פונים במכתבים למי שאפשר, אם ראיתם קצת בקבוצות, כל מיני קריאות שכאלה. זאת אומרת, אנחנו מנסים הכל, ובאמת השקופית הזאת באה להגיד, פעולה ישירה, הדבר היצירתי הזה של להתחפש לאבטרים, או לגור על העצים, או לא יודעת, טוב, אולי לעשות כל מיני דברים מגניבים, אז זה מוצא אחרון, אחרי שכל הדברים שאנחנו מנסים לעשות לא יעבדו, באמת ליום שיגיעו הדחפורים. אז אם אתם רוצים להצטרף למאבק, יש הרבה מה לעשות, שהוא לא להסתכן, אבל עכשיו אנחנו נדבר בכל זאת על פעולה ישירה, ואני מעבירה לדביר. תודה על ההקשבה, ואחר כך יהיה עוד זמן לשאלות והדהודים. תודה רבה. אז אני אתחיל לשתף, בסדר? אני צריך כן להיות co-host כדי לשתף. איי, איי, איי. טוב, אז אני מדברת עם ערן רגע, ואם תוכל בינתיים לדבר בלי זה. בסדר. אז מה קורה? אז באמת אנחנו עומדים להתחיל עכשיו סדנה קצרה באמת על תיאוריות השינוי של מאבקים חברתיים, למה זה עובד, איך זה, כמו שאמרתי בהתחלה. אז נתחיל שנייה בהצגה של מי אני, אוקיי? אז אני דביר באמת כרגע בן 28, אני גדלתי בירושלים ובפרט בחוגי סיירות. מאז ומעולם החיבור ליערות, למעיינות שיש פה, לשדות, היה מבחינתי ממש משמעותי.
בחוגי סיירות ממש זה נהיה משהו שכאילו אני לא יכול לדמיין את עצמי בלי שאני בא ומטייל ונמצא עם אותם מקומות. ובאמת למדתי, כמו שאמרתי, בירושלים, למדתי בבית ספר קשת שליד עמק הצבאים, ובכיתה ז' חזרנו וכל החברים הלכו כזה לבית ספר, וראינו שלט תלוי שעומדים לבנות בעמק הצבאים, בעמק שנמצא ליד הבית ספר, שאהבנו כזה להסתובב בו והכל, ואז החלטנו שאנחנו אחרי הבית ספר אנחנו נלך להפגנה שמתקיימת ממש שמה, וזו בעצם הייתה ההפגנה הראשונה שהשתתפתי בה בחיים. ואני זוכר את עצמי בתור ילד בכיתה ז', מרים מגפון וצועק וזה, ובאמת לימים זה באמת מאבק שהצליח, שבאמת הפך להיות לעמק ממש יפהפה, שאני ממש אוהב להסתובב שם ולהיות שם. וכל פעם שאני עובר לשם בעצם יש לי תחושה של וואו, כאילו, הנה, זו דוגמה חיה לזה שאנחנו האזרחים יכולים להכתיב דברים למקבלי החלטות ולהכתיב מדיניות וכאלה. ובאמת המקום הזה שרוצה לייצר שינוי סביבתי זה משהו שממשיך איתי לכל החיים. אני כרגע מסיים תואר בפיזיקה והנדסת חומרים בטכניון, ואני התחלתי בתואר הנדסת סביבה, באמת מתוך המקום הזה שרוצה למצוא פתרונות פרקטיים, חדשניים, למשבר האקלים, בעיקר בתחום של משאבות פחמן, וסיכוי לא רע שאני עומד לעשות בזה גם תואר שני. ובאמת מבחינת אקטיביזם, אז אני כבר בשנתיים האחרונות מתעסק בזה בצורה יותר משמעותית. פעם בעבר גם הייתי יותר, נגיד במחאת הגז, ועכשיו אני באמת, מהרפורמה המקצועית האינטנסיבית, התחלתי במחאת הסטודנטים, ועכשיו אני כבר שנה וחצי במשנים כיוון, שהתחילה גם כתנועה סביבתית ומתעסקת בממשלה אחראית, כי אנחנו בסיטואציה כל כך קיצונית שאי אפשר לדבר על אקלים, לפחות ככה אנחנו תופסים את זה, ומאוד היינו רוצים להתעסק עכשיו באקלים. וזהו, התחלתי כפעיל כזה מהשורה פשוט, ולאט לאט הפכתי להיות מוביל, ועכשיו אני אחד מהמובילים בתנועה. אוקיי. רציתי לראות את התמונות שלך. הנה, ממש אוקיי, רואים? זה? כן, מעולה. אז באמת העניין של מאבקים חברתיים בלתי אלימים זה לא משהו שהמצאתי היום, וזה לא משהו שהתנועה שלי המציאה, וזה לא משהו שבאמת חשבנו על זה יום בהיר אחד. יש לזה מסורת שבגלגול המודרני שלה התחילה בגנדי והמשיכה ופותחה על ידי מרטין לותר קינג, תעשי קליק. ואנחנו כמשנים כיוון באמת יצאנו מהמרד בהכחדה, שזו תנועה מאוד מוצלחת שהשיגה את המטרות שלה במובן מסוים בבריטניה, שמתעסקת במשבר האקלים, והיה לה גם סניף, זרוע נקרא לזה בישראל, שלאחר כמה שנים של פעילות הבינו שצריכים לחדש את הצורה שבה אנחנו פועלים, ובאמת הפכנו להיות משנים כיוון. קליק. אוקיי, אז זה מחקר מעניין, אוקיי, שלא נתעמק בו מאוד, כי יש לי הרבה דברים נוספים שהייתי רוצה לתאר. זה מחקר מעניין שבעצם לא נתעמק בו הרבה עכשיו, שבעצם מראה לנו, אריקה צ'נולט חוקרת, או מנסה לבחון האם מאבקים לא אלימים הם יותר אפקטיביים או פחות אפקטיביים. היא הגיעה לשם מתוך מקום שבהחלט חשב שמאבקים אלימים זה הדרך היחידה באמת ליצור שינוי, והיא בחנה את 400 המאבקים הכי גדולים שקרו ב100 השנים האחרונות, והתוצאות שלה היו ממש מפתיעות, שמאבקים בלתי אלימים מצליחים פי 2 יותר, והיא נתנה לזה כל מיני סיבות, אנחנו ניגע בחלק מהסיבות שלה גם בהמשך, אבל גם מבחינה מחקרית זה באמת משהו שאנחנו רואים שהוא יותר יעיל, ואולי שנייה נגדיר גם מה זה מחאה בלתי אלימה עכשיו, כדי שלא נצטרך להתעסק בזה
בכל ההמשך. מחאה בלתי אלימה, אני משתמש בהגדרה של אריקה, זה מחאה שבעצם לא שמה לעצמה מטרה לא משתמשת באמצעים וכלים שמנסים או יוצרים פגיעה פיזית או על ידי איומים באף, אה, באף אדם כאילו, או ברכוש של אף אחד. אז זה באמת מחקר מאוד מעניין ואפשר לדבר עליו עוד די הרבה. אז שנייה, אז אנחנו עכשיו עומדים להיכנס, לצלול למודל הכוח של ג'ין שרפ, כדי להבין בכלל איך זה עובד, איך מתחילים לבוא וליצור באמת שינויים בהקשר של דרך מאבקים לא אלימים. ולפני שבאמת אנחנו צוללים לדבר הזה, הייתי שמח שנייה שאולי איזה שתי אנשים מהקהל יבואו וישתפו כזה. איפה אנחנו חושבים שהכוח נמצא בחברה? כאילו, איפה זה, מי יכול להשפיע על החברה שלנו? מי האמיץ שיפתח את הזום וישתף? לדעתי זה המון. יש, בוא נגיד, לדעתי, שיש המון שהוא מאמין ברעיון מסוים, אז, ואין לזה מתנגדים בכלל, אז יש להם יותר סיכוי להצליח, נראה שיש להם גם כוח. אוקיי. וזה לא משנה אם מה שהם עושים הוא צודק או לא. מהמם. עוד דעה, שניים? מישהו? לצורך העניין צריך להגדיר מה הכוונה שאומרים כוח, אבל בפועל הכוח נמצא אצל מי שחמוש, מי שמחזיק את האקדח, שזה הממסד. מהמם. אוקיי. אז באמת אני שומע את הצבא, או אולי אפילו מי שמוביל את הצבא. אוקיי. עוד מישהו? בסדר. אז נגעתם בכמה זה, אז עכשיו ניגע בחלוקה שג'ין שרפ נותן. אז הוא מגדיר שתי צורות של כוח בחברה המרכזיות שישמשו אותנו בהמשך. הצורה הראשונה זה הכוח המונוליטי. זה בעצם אותם קבוצה של אנשים שיגידו מה צריך לעשות, ויש אחרים שיבצעו את זה, אוקיי? זה יכול להיות הרמטכ"ל, זה יכול להיות בעלי הון, נבחרי ציבור, זה יכול להיות יושב ראש ההסתדרות, אוקיי? מישהו שאומר, זה צריך לעשות, ומישהו אחר שיבצע אותו. אבל בעצם הכוח שלהם, של אותו כוח מונוליטי, נשען על הכוח הציבורי. אלה שמצייתים לכוח המונוליטי, הם אלה שנותנים לו את הכוח. הם אלה שמאפשרים לו להמשיך ולהיות באותו סטטוס. ונתעמק שנייה במחשבה הזאת על ידי שתי ציטוטים. מי שרוצה להקריא לנו את הציטוט הזה? חברים, השתתפות מהקהל, אני לא פה דופק הרצאה לבד, אני פה איתכם, בואו נעשה את זה כיף, כן, מי רוצה לקרוא את זה? אני. צייתנות היא הלב של כוח פוליטי, שלעיתים ומערכות פיקוד אחרות, בניגוד למראית העין, תלויים ברצון הטוב, החלטות ותמיכה של הציבור. ג'יין שרפ, חוקר מהפכות לא אלימות. מעולה. תומר, זה תומר מחיפה שאני מכיר? כן, מה נשמע דביר? מה קורה? בסדר גמור. אוקיי, סבבה, בואו ניקח את הציטוט השני, מי רוצה להתנדב? אפילו דיקטטור לא יכול לאסוף מיסים בעצמו, הוא לא יכול להעביר דואר, הוא לא יכול אפילו לחלוב פרה. מישהו חייב לציית לפקודות שלו, או שכל המערכת קורסת. המשימה היא לשכנע את האנשים להפסיק לציית. כאשר האנשים משנים צד, סליחה, זה תפסי. הממשלה מתחילה ליפול. פעיל בעוטפו התנועה לשחרור סרביה. סבבה. אז העניין של לציית, אוקיי? אני אסביר שנייה בהגדרה, בשפה שג'ין שרפ משתמש בה, זה להפסיק לעשות את המצופה ממני, אוקיי? כלומר, להפסיק לעשות מה שמצופה ממני כאינדיבידואל בחברה. עכשיו, יש לזה ביקורת מסוימת, אוקיי? אם אני לצורך העניין נמצא בדיקטטורה כלשהי, אוקיי? ומפסיק לעשות מה שמצופה ממני, לצורך העניין אני עכשיו סטודנט, לא מגיע עכשיו שנתיים ללימודים. זה לא משנה שום דבר. אוקיי, ולכן ג'ין שרפ שכלל את המודל למודל עמודי התווך, אוקיי, עמודי התמיכה.
בעצם שאומר שהחברה שלנו מחולקת על ידי עמודי תמיכה, אוקיי? על ידי סקטורים, אוקיי? שהם מאוגדים בצורה מסוימת, שנותנים שירות מסוים לחברה, ובכך אם אותו סקטור שנותן שירות מסוים לחברה מפסיק לתת את אותו שירות, אוקיי? השלטון חייב להגיב בתגובה, חייב לעשות איזושהי התאמה, כי הלך יום הרגיל הפסיק להתקיים, אוקיי? והסקטורים האלה, עמודי התווך האלה, זה לצורך העניין המשטרה, הצבא, הבנקים, התחבורה הציבורית, איגוד הרופאים, כל קבוצה שאתם יכולים לחשוב שיכולה להגיד, אוקיי, אני עכשיו, האקדמיה, יש לנו המון עמודי תווך, התקשורת וכל אחת, כאילו, יש לה את היכולות שלה לעשות דברים מסוימים, ובכך להפעיל לחץ יותר משמעותי על מקבלי ההחלטות לפעול בצורה שהיא שונה, אוקיי? אז איך זה נראה שעמודי התווך נופלים? כאילו, אז ניגע באמת בדוגמה מסרביה. סרביה היא בעצם מדינה שהייתה דיקטטורה, אוקיי? במשך 12 שנה על ידי מילוסוביץ', עריץ שנקרא השוחט מהבלקן, אוקיי? הוא היה לו מכונות ריכוז, הוא עשה רצח המוני, הוא עשה מלחמות כדי להשתיק את הציבור שלו, האבטלה הייתה מעל 50% בזמן שהוא היה, והוא היה מזעזע, ממש. ואחרי 6 שנים של מאבק, אם אני זוכר נכון את המספר, קבוצה של 12 סטודנטים התחילו מאבק אזרחי לא אלים בצורה מחושבת, מעניינת, יצירתית, ולאט לאט הצליחו, אני לא אספר את כל הסיפור, אבל לאט לאט הצליחו לאגד את ההמון איתם, ולאגד את ההמון איתם כדי להפיל את מילוסוביץ'. מילוסוביץ' לא דאג מבחירות, כי הוא היה לו מנגנון מאוד טוב שדאג לזייף את הבחירות. אז הוא אמר, אין בעיה, בוא נעשה בחירות. אם אני אנצח, אז אני אשאר. הוא עשה בחירות, וכמובן שהוא ניצח על ידי זיוף, אוקיי? והוא סירב לרדת לאור הדבר הזה, ואז באמת כל העם הסרבי, בערך מיליון איש, הם בערך, היו אז 10 מיליון אנשים, הגיעו לבירה כדי להוריד את מילוסוביץ' בידיים, ואז הרגע שבו עמודי התווך הפסיקו לצאת, זה הרגע הזה שהיה חשש אמיתי שהמשטרה והצבא פשוט התחילו לטבוח באנשים. בסוף מדינה רודנית כבדה, אוקיי. ולא רק שהם לא עשו את זה, הם פתחו להם את השערים ואפילו חלק הצטרפו, וככה ההמון בעצם כבש את בית הנבחרים, ושאחד הקצינים הבכירים נשאל למה הוא לא הורה על הרג המוני, אז הוא אמר, ידעתי שהילדה שלי תהיה שם בהמון, אוקיי? שזה גם ממחיש לנו כמה הקונספט הזה של עמודי תווך זה לא משהו אטום, כאילו, כלומר, אני יכול לבוא עם חברה עכשיו להפגנה או לאיזה פעולה או משהו, ואבא שלה יכול להיות זה שיהיה במשטרה באותו הרגע, לצורך העניין. וכמה גם אם אני תופס שאין לי קשר לאף אחד ולא מחובר, כאילו, כמה זה בעצם למעשה כנראה יש לי. אני אגיד עוד דוגמה אחת יפה בהקשר הזה, שזה שבוע לפני שהאירוע הזה שספרתי עליו קרה, עמוד תווך שאף פעם לא משתתף במחאות חברתיות, אף פעם לא עושה דברים כאלה. האנשים השקופים של אותה חברה החליט לעשות מעשה אמיץ, בעצם קוראי הפחם במדינה החליטו לשבות לשבוע, ולסרביה לא היה חשמל. בגלל שהקבוצה הזאת החליטה לשבות. זה שווה לחשוב כזה על דוגמאות מקבילות שיש אולי בחברה שלנו. סבבה.
אז נגענו שנייה באמת בעמודי התווך וג'ין שרפ ומבנה הכוח בחברה, אבל בעצם נשאל פה השאלה, איך אני באמת יכול לבוא ולגרום לאותם עמודי תווך להירתם לדבר הזה, לאותו המון לבוא ולעמוד מאחורי המטרה שבה אני מנסה לקדם. ואז אנחנו פה צוללים לדבר הזה דרך ספקטרום התמיכה. ואז בעצם בואו ניקח כל סוגיה שתביאו לי. אז יש אנשים שמאוד מאוד מסכימים איתי, שהם לצורך העניין בצד הזה. יש אנשים שמסכימים איתי ויש אנשים שמתנגדים איתי. המסכימים לצורך העניין זה אדומים, אוקיי? אז במסכימים יש אנשים שהם איתי, הם רתומים לזה, הם יעשו הכל, יתחרפנו על זה, אוקיי? יש אנשים שהם מסכימים איתי והם יזרמו על דברים, שזה שהם התמיכה האקטיבית, אוקיי? יש אנשים שהם התמיכה הפסיבית, הם מסכימים אבל הם לא עשו שום דבר. אותו דבר גם יש בצד של המתנגדים אליי, יש אנשים שמאוד מאוד התנגדו ויעשו הכל, יש אנשים שיהיו פעילים נגדי, ויש אנשים שהם באופן פסיבי יהיו נגדי. ויש את הניטרלים שהם באמצע, האדישים, שאין להם עמדה בהקשר הזה. בעצם, כשאנחנו מנסים להזיז דעת קהל, אנחנו בעצם, כאזרחים, יש לנו את הכלי שנקרא פעולה ישירה, שאנחנו כתנועה מאמינים שהוא מאוד מאוד אפקטיבי. בעצם פעולה ישירה זה פעולה שקבוצה של אזרחים עושה, באופן ישיר מול האלמנט הזה שהם מנסים לשנות, אוקיי? בואו ניקח שנייה את הדוגמה פה משמאל. אנחנו רואים את שקד וולדה עם שתי מנעולים על הצוואר שלהם שקשורים לרכב שחוסם את הכנסת. באותו היום כל הכניסות לכנסת היו חסומות וגם על ידי משפחות שכולות וכל מיני כאלה, וגם בתוך משכן הכנסת היו המון אינטראקציה של משפחות שכולות עם חברי הממשלה. מתוך אמירה של הממשלה הזאת אין מנדט להמשיך להתקיים אחרי 7 לאוקטובר. ואז אני רואה את זה ברחוב, או קורא על זה כתבה, רואה על זה סרטון, לא משנה מה, ואני ישר שואל את עצמי, בוא'נה איזה משוגעות הם. כאילו, מה הם עושות? זה נראה ממש מסוכן, זה נראה ממש לא... כאילו, אני מסכים עם מה שהם זה מוצדק, זה לא מוצדק, אולי הם גיבורות מבחינתי, אולי הם גופנות שאני לא מזדהה איתם, כאילו, זה ישר גורם לי להתערבב עם הסוגיה, וההתערבבות עם הסוגיה נועדה כדי לגרום לי לנקוט עמדה, לגרום לי להגיד, וואלה, אולי הן צודקות, אולי, וואו, הן עושות משהו כל כך קיצוני, אולי יש בזה משהו, ובאמת, יש את האפורים שלא נקטו עמדה, או האדישים, שהשאיפה שלנו שהם ינקטו עמדה ובעמדה שלנו, אוקיי? אז בעצם אני באמת מתמקד בלפעול מול האדישים, כמובן הפעילים שלי, התומכים בצבע כחול שלי, כחול כהה, הייתי שמח גם שזה יגדיל אותם, ובאופן בלתי נמנע, אם תשימו לב, גם האדום גדל. גם המתנגדים אליי גדלו באופן בלתי נמנע, מעצם זה שאני גורם לאנשים לנקוט עמדה, אוקיי? עכשיו בואו נקרא גם ציטוט של מרטין לותר קינג, מישהו רוצה לקרוא לנו? לא אכפת לי להתנדב עוד פעם. יאללה, תומר. פעולות ישירות גורמות לנקיטת עמדה. פעולות ישירות לא אלימות מחפשות ליצור משבר ולטפח מתח, כך שציבור שבאופן עקבי סירב למשא ומתן, יהיה מוכרח להתעמת עם הנושא. הן מחפשות לעשות דרמטיזציה לנושא, כך שלא יהיה אפשר להתעלם ממנו יותר. מרטין לותר קינג. מעולה. אני אוהב מאוד את המילה, הן מחפשות לעשות דרמטיזציה, כך שלא היה ניתן להתעלם ממנו יותר. סבבה. אוקיי. אז סבבה. אז באמת, אנחנו תופסים בדרך כלל ששינוי דעת קהל הוא הדרגתי, אבל פה אנחנו בעצם נראה שלא, אוקיי? מה שאנחנו רואים פה בגרף מולנו זה בעצם גרף שמקבץ, ששנה אחרי שנה שאלו את האמריקאים מה הבעיה הכי חשובה מבחינתכם בארצות הברית, ואנחנו רואים כמה אחוז מתוכם ענו שבעיית הגזענות
זכויות האזרח, היא הבעיה החמורה ביותר, אוקיי? אז בניגוד לאינטואיציה שלנו, אנחנו לא רואים עלייה הדרגתית, אנחנו לא רואים עלייה ליניארית או משהו דומה, אלא אנחנו רואים משהו שיותר דומה לקפיצות פתאומיות, לפיקים. ובעצם אם נשים לב, הפיקים האלה כמעט באופן גורף קשורים לאירוע שקרה באותו רגע לפני, באותו זמן, אוקיי? ובדרך כלל, אם נשים לב, זה אירועים שהמחאה תכננה, קמפיין ברמינגהאם, או החרם של האוטובוסים, או כל מיני כאלה, זה דברים שתוכננו מראש, והמחאה תכננה אותם, ובכך יצרה פעולה ישירה שגרמה לנקיטת עמדה המונית, אוקיי? ובעצם אנחנו עושים המון פעולות ישירות, הרבה מהם לא מצליחות לתפוס כותרות משמעותיות, אבל הם עוד שנייה ניגע איך הן מאפשרות לנו לצבור כוח ציבורי, אוקיי? שבעזרתו מתישהו אחת תוכל באמת לפרוץ ולהפוך להיות אירוע מערבולת. אז זה משהו אחד שרציתי, זה באמת זה מה שרציתי להראות בזה, והנה, מעגל המומנטום. אז בעצם הקונספט של איך אני הופך את עולה פה השאלה, אז באמת איך אני יכול לבוא ולייצר את אותם אירועים משמעותיים ולייצר תנועה שהיא מספיק גדולה ורחבה כדי באמת לייצר רגעים ש50% מהאמריקאים חושבים משהו מסוים על מה שאני מנסה לקדם. אז יש קונספט שנקרא מעגל המומנטום. מעגל המומנטום עובד בצורה הזאת. אנחנו עושים פעולה ישירה שגורמת לאנשים לנקוט עמדה, אוקיי? זה יכול להיות בהתחלה החתמה על עצומה, זה יכול להיות לעשות בהתחלה שאין לי הרבה כוח אדם סרטון בטיק טוק או whatever, ומפה לשם, סבבה, זה הדברים הפשוטים. אני עושה משהו שגורם לאנשים לנקוט עמדה, אוקיי? ואז אני מקבל בזכות זה, אם אני עושה נכון, תמיכה ציבורית, שיותר מהציבור אומרים, אוקיי, זו קבוצה שאני מזדהה איתה, זו קבוצה שאני רוצה לפעול איתה. תמיכה הציבורית הזאת, אם אנחנו פועלים נכון, חייבת להיות מתורגמת לקליטת פעילים, לאיזשהו מנגנון שהוא שלנו, שמאפשר לאותו המון לבוא ולהצטרף לכוח שלנו, ובכך לעשות פעולות יותר גדולות, יותר חזקות. במקום החתמת עצומה, עכשיו הפגנה או פעולה ישירה, או משהו יותר גדול. וזה מאפשר לי לפעולה הבאה באמת להיות יותר משמעותית, יותר תמיכה ציבורית, יותר קליטת פעילים, פעולה ישירה הבאה יותר גדולה. עכשיו כמובן שזה לא לינארי ותמיד יש ירידות ונפילות וזה, אבל זה הקונספט של מעגל המומנטום. אנחנו עובדים בהתחלה מאוד קשה, עד שהתנועה שלנו היא מספיק מבוססת, כדי שבאמת היא יכולה לבוא ולייצר אירועים שהם Game Changers, אוקיי? אז באמת מה שאנחנו מנסים לעשות בנקיטת עמדה, זה לא לגרום לפוליטיקאי כזה או אחר להגיד משהו אחר, כאילו, או לחשוב לרגע איזה משהו, לבוא ולהתנגד באיזה רגע מסוים למדיניות מסוימת. כי מישהו אחר, לוביסט אחר ידבר איתם, או עוד יומיים, לא יודע מה, יתהפך עליו העולם והחליט משהו אחר, זה לא משהו שבאמת יציב. אבל ברגע שאנחנו משכנעים את הציבור, ברגע שאנחנו משכנעים את הקונצנזוס שזה מה שנכון שיקרה, הפוליטיקאים, אלה שרק רודפים רווח פוליטי, אוקיי, התיישרו לפי זה, ואנחנו יכולים לראות את זה באמת בדוגמה הבאה, שאנחנו מסתכלים על התמיכה בנישואים חד-מיניים בארצות הברית. אז בשנות ה-90 כשהיה המון התנגדות לזה בקרב הציבור, אז גם הפוליטיקאים התבטאו כנגד, וכשבשנות ה-10 התחילו לצאת סקרים שבאמת הציבור תומך בנישואים חד-מיניים, אז פתאום אותם פוליטיקאים בדיוק ואנשים בקבוצות שלהם התחילו להתבטא בעד נישואים חד-מיניים והדברים האלה. ולכן זו דוגמה מאוד טובה שמראה
פוליטיקאים ואותם נבחרי ציבור מסתכלים הרבה פעמים למה הבוחרים שלהם מאמינים, ואני יודע שבישראל של 2025 לפעמים זה נשמע רחוק, אבל בא לי להגיד סיכוי לא רע שטראמפ בחר, ניקח נגיד את הדוגמה של החטופים, סיכוי לא רע שטראמפ בחר כל כך לקדם את עסקת החטופים, כי היה שיח ציבורי מספיק גדול בארצות הברית ובישראל סביב הדבר הזה, כדי שיהיה לו רווח פוליטי סביב הדבר הזה. אז אני לא חושב אני לגמרי עומד מאחורי האמירה הזאת, ובשנייה שאנחנו משנים את האטמוספירה, אנחנו בעצם יכולים לתהליכים הרבה יותר גדולים לקרות, לתהליכים של רתימה של עמודת תווך וסביב הסוגיה שלנו, ורתימה של הפוליטיקאים לטווח ארוך לדבר הזה, ולא באופן נקודתי או לא באופן של היום כן מחר לא. אז זה בהקשר הזה. אז אני אמרתי פה עד עכשיו המון דברים, בא לי לשמוע שנייה אם יש שאלות, מחשבות, טענות, משהו. דיברנו עד עכשיו על ג'ין שרפ, על המסורת שלנו קצת, ועל ספקטרום התמיכה. מחשבות, משהו. אוקיי. כן. מה עושים אני לא הצלחתי לשמוע? אני שואל מה אנחנו עושים כשבאים הטרקטורים לאין פיט. שנייה, לאט לאט, אנחנו מתחממים, שנייה. אוקיי, אז אני אמשיך, בסדר? טוב. בסדר, אז דיברנו על זה שפעולות ישירות זה אפקטיבי, איך לייצר מנגנון שמאפשר לנו לצבור כוח, אבל איך עושים פעולות ישירות אפקטיביות? אז דבר ראשון שאנחנו רוצים שיהיה זה באמת הפרעה לסדר הציבורי, במובן הזה שאנחנו רוצים שהסדר היומיומי לא יוכל להמשיך להתקיים. מישהו פוגש משהו שגורם לו, שמשבש לו את ההלך יום שהוא רגיל אליו, וככה הסיכוי שזה יסוכר דבר ראשון לחדשות, או אפילו רק יגרום לו לנקוט עמדה, גדול הרבה יותר. דבר השני זה יהיה אלימות. אלימות יוצרת דעת קהל שלילית אצל הקונצנזוס, אצל האדישים. היא לא משרתת אותנו מהבחינה הזאת. ואם אנחנו אומרים שאנחנו רוצים לשכנע אותם, אז זה בדיוק הולך נגד מה שאנחנו רוצים. דבר שני, אלימות מונעת מהציבור להשתתף, אוקיי? סבתא שלי, אוקיי? אפילו אמא שלי, לא יצאו להפגנה שהן חוששות שיקרה להם משהו פיזי, או שהן צריכות לרוץ, או שלא יודע מה. הם לא השתתפו בדברים כאלה, ואז אין לנו המונים שיוצאים, ולכן אנחנו יכולים לצבור הרבה פחות כוח. אלימות יוצרת חברה אלימה יותר, סטטיסטית, אנחנו רואים שמאבקים חברתיים שיש בהם אלימות, בסוף הסיכוי שיש שלטון דמוקרטי הרבה יותר נמוך. ובסוף גם ערכית, אלימות היא לא מה שאני לפחות רוצה לקדם בעולם. אני רוצה לקדם חברה שהיא לא אלימה, חברה שאנחנו רואים אחד את השני, וזה לא משהו שאני מוכן לבוא ולקדם. והדבר הזה שלי, אלימות, אני במצגת הזאת נוגע בו ברגע, אבל אפשר ממש להתעמק בזה, ולהפוך את זה לדרך חיים, דרך חיים רוחנית גם, של איך אנחנו פועלים בצורה אפקטיבית ושומרים על האי-אלימות, על האינסה, על האי-אלימות ועל הסטיאגרה, על הדבקות באמת, לבוא ולעמוד עבור הדברים שחשובים לנו. האלמנט השני, באמת בפעולות ישירות אפקטיביות, זה אלמנט של הקרבה, אוקיי? ג'ין שרפ קורא לזה ג'יג'יסו פוליטי, כי בעצם מפעילים עליי כוח, ואני מחזיר את אותו כוח בדיוק כנגד היריב. כי בעצם אז שאני קורא לזה, שאני אומר הקרבה, אני מתכוון בעצם למוכנות של פעיל, של מישהו, לבוא ולספוג, אוקיי? בין אם זה פיזית, כמו שאנחנו רואים פה בתמונות, או בין אם זה בצורות אחרות, לספוג על מנת לעמוד מאחורי המטרה שרוצה לקדם, אוקיי? ובאמת אנחנו רואים פה מימין, מלמטה, מקמפיין ברנינגהאם, את השחורים מקבלים זרנוק, שלפי מה שמספרים, סילון של מים שכאילו לפי מה שמספרים תולש קליפה מעץ מרוב שהוא חזק, ומימין למעלה אנחנו רואים מהמחאות של 2013.
הקרבה זה משהו שאפשר לדבר עליו הרבה, והיא מובילה דבר ראשון לאמפתיה. אנחנו באופן טבעי רוצים להיות לצד אלה שאלימים כלפיהם, שלא נחמדים אליהם, שהמסכנים. זה יוצר אצלנו סולידריות. אני רואה שעכשיו עינת, לא יודע מה, מוכנה לא יודע מה, גוררים אותה ואולי מרביצים לה, אז אני רוצה להיות לצידה, אני רוצה לעזור לה, אני רוצה לשמור עליה, אמא שלה תבוא ותשמור עליה, וזה מייצר אצלנו סולידריות, מחזק אותנו כקבוצה, וכזה גורם לכל אחד לרצות להוציא מעצמו יותר, וגם זה כאילו גורם הרבה פעמים למתנגדים אלינו להגיד, וואו, אולי יש פה באמת משהו שאני לא רואה, משהו חשוב. אני זוכר את זה באמת מהמחאה נגד המחאה המשפטית, שהציבור עלה לירושלים, אז אני פתאום שמעתי בשיא החום של אוגוסט, עלה ברגל, בצעדה הענקית הזאת, אז אני זוכר פתאום הרבה תומכי רפורמה שאומרים, כנראה יש פה משהו גדול, ולכן רק בהסכמה רחבה. אז זה העניין של הקרבה. מסגור נכון של המאבק. מסגור נכון זה בעצם, איזה מסר אני מוציא מהדבר הזה? איזה מסר אני מוציא מהפעולה שלי? עכשיו אנחנו רואים פה שתי דוגמאות, אוקיי? של אותה מחאה למעשה נגד אלימות משטרתית כנגד שחורים בארצות הברית. במסר הימני בתמונה הימנית יש שלט Black Lives Matter. ובתמונה השמאלית יש Fuck the police, אוקיי? בא לי לשמוע מכם, מה אתם חושבים שמסגור יותר יעיל? מה לדעתכם יותר טוב? מישהו מוכן להתפרץ? אוקיי. Black אף אחד לא... Lives Matter. טוב, אז תומר אומר Black Lives Matters, ואני באמת די מסכים איתו. אז אני דבר ראשון אגע בפקט הפוליס. פקט הפוליס, מעבר לזה שזה מסר נגטיבי שלא מקדם שום חזון, הוא תוקף ישירות המשטרה, אוקיי? והמשטרה מבחינת רבים, בעיקר אנשים אדישים, זה משהו, זה גוף ששומר עליהם מפשיעה, מקרטלי סמים, כל מיני דברים כאלה, גוף שדואג לביטחון שלהם, ואנחנו יוצאים עכשיו נגד הגוף הזה, ובעצם ככה לא מכבדים לצורך העניין את הצורך בביטחון של האדישים. מעבר לזה שפאק דה זה הרבה פעמים נשמע קצת ילדותי ולא בוגר, וכאילו זה מול ה-Black Lives Matter, שזה מדבר על ערכים אוניברסליים שכולנו מגיע להיות מוגנים ובטוחים, והחיים של כולנו חשובים. אז זה באמת למה אני חושב שהמסגור יותר נכון, וזה רק מילים שונות, זה רק באנר שונה, מה שאנחנו רואים פה, והוא ממש ממש משמעותי למה אנחנו יוצאים איתו, שאנחנו נתקלים בפעולה הישירה הזאת, אוקיי? סבבה, זה לא לפה. אוקיי, אז עכשיו ניגע קצת בהשראות לפעולות, וזה. אוקיי, אז פעולות כדי כאילו אנחנו נסתכל עכשיו להשראות פעולות מכל מיני מקומות בעולם. אני חילקתי את זה ל4 קטגוריות, אפשר כנראה לחלק את זה לעוד קטגוריות, ובואו זה. אז הראשונה באמת שניגע בה זה פעולות שמממשות חזון. פעולות שמממשות חזון הן בעצם, יש לכל תנועה, פחות או יותר, חזון שהייתה רוצה שיקרה, בעצם מה העולם האוטופי מבחינת אותה תנועה. והפעולות שמממשות חזון, זה פעולות שבעצם מדגימות איך נראה אותו עולם אוטופי, אוקיי? מדגימות מה היה קורה בעצם אם המאבק שלהם היה מצליח, אוקיי? אז אנחנו רואים משמאל באמת את פעולת הסיטינג של מחאת השחורים, בעצם לשחורים היה אסור לשבת במסעדות של לבנים, ומה שהם עשו, הם התקבצו, הם יצאו קבוצות, ככה שקבוצה אחת מגיעה למסעדה, מתיישבת בתוך המסעדה, מחכה עד שיתנו לה שירות, בדרך כלל לא נותנים לה שירות, מרביצים לה, יורקים עליהם, מאפרים עליהם סיגריות, המשטרה באה ועוצרת אותם, ברגע שהם מתפנים מכל סיבה שהיא, הקבוצה השנייה מגיעה וגם מתיישבת, וככה בעצם שהם מתפנים גם מכל סיבה, אז הקבוצה השלישית מגיעה ומתיישבת, וככה המסעדה תמיד נמצא בקבוצה של שחורים שמחכה לקבל שירות, ובעצם הם קובעים את העובדה
שאנחנו נקבל שירות בדבר הזה. זו הייתה פעולה מאוד מאוד מוצלחת, שבאמת הצליחה ממש להשיג את המטרות שלה. אפשר להתעכב עליה עוד. בצד ימין אנחנו רואים, ברח לי את השם שלה עכשיו, בכל מקרה, את האישה השחורה. פארקס. כן, פארקס, נכון. אז אנחנו רואים את פארקס, היא יושבת בעצם בצד, במקומות הישיבה של הלבנים באוטובוס. אנחנו רואים איזו תמונה יפה, וזה היא קיבלה, כי זה בעצם היה מתוכנן מראש, זה לא קרה בטעות כמו שחושבים בדרך כלל, והדבר הזה בעצם הוליד גל של מחאה בעצם סביב העניין הזה של המקומות, כאילו העניין של הפרדה באוטובוסים. וזה מרגיש לי שבדוגמה שלה לא הייתי כל כך ברור, אבל אם לאף אחד אין שאלות לגבי זה, אז אני אמשיך לדוגמאות הבאות. פעולה אחרת שממש חזון, יש בבריטניה שוק בשר שבמשך מאות שנים מוכר בשר. קבוצה של טבעונים פרצה לשוק, השתלטה עליו והתחילה למכור ירקות, כי זה החזון שהם היו רוצים לראות לשוק, זה השוק שהם היו רוצים לראות, במקום בשר שימכרו בו ירקות. אוקיי, פעולה אחרת שממש חזון, שממש באה מאצלנו, יש את העיתון שפורסם היום שיהיה, שבעצם מספר לנו איזה עתיד אנחנו רוצים שיהיה, יוצר את הדמיון הפוליטי הזה. אז אתם רואים טיילור סוויפט מגיעה לפארק הירקון, ישראל מובילה באנרגיה נקייה, רונלדו ומסי בדרך לארץ, כל הדברים האלה, הפרוטוקולים מההסכם של הנורמליזציה, וזה בעצם מייצר לנו את הדמיון הפוליטי של הדבר הזה שיכול לקרות. אוקיי, יצירת דילמה, זה גם קונספט שאני מאוד אוהב. בעצם ביצירת דילמה אני מייצר סיטואציה שליריב שלי לא משנה מה הוא יבחר, הוא יפסיד. לא משנה מה הם יעשו, אוקיי. פה אנחנו רואים פעולה שקרתה בארצות הברית, בקבוצה של מחאה שניסתה לקדם זכויות למהגרים בארצות הברית. הקבוצה הזאת התחילה לעשות התרמות דם המוניות לקבוצות של מהגרים, ובכך הציבה את הרשויות בדילמה, או שהם לוקחים את הדם, ומה, המהגרים מספיק טובים כדי לתרום דם, אבל לא מספיק טובים כדי לקבל זכויות, או מצד שני, שהרשויות לא ייקחו את הדם, ואז אתם כל כך גזענים שאתם לא תיקחו דם כי מישהו בא מארץ אחרת. ומעבר לזה, הם הוציאו שם תמונות שממש רואים את המהגרים עם שרועים על המיטות בהמוניהם ומתרימים דם, אשכרה נותנים את הדם שלהם לאמריקה וזה. זה גם הפעולה מאוד מאוד מוצלחת. יצירת דילמה פה מהשכונה שלנו, בסוריה באמת, בכל העניין של נפילת אסד, אז הרבה לפני שהוא נפל, שהדברים יחסית התחילו, ברחובות דמשק, הקבוצות של המורדים לקחו כדורי פינג פונג, דמשק הררית, לקחו המון כדורי פינג פונג, ציירו עליהם את הדגל של תנועת השחרור, שזה בעצם דגל, לא משנה, של תנועת השחרור, וכתבו כל מיני דברים נגד אסד על הכדור, ופשוט פיזרו אותם ברחבי העיר, בהמוניהם, אוקיי? והעיר הוצפה בכדורי פינג פונג כאלה, ואז זה גרם לשוטרים להיות בדילמה האם הם מתחילים להרים כדור, להתכופף, לרקון ולהתחיל להיות עובדי ניקיון למעשה של הכדורים, או לא לעשות את זה, ופשוט לתת לעיר להיות מוצפת בכדורים נגד אסד, ובסוף השוטרים כן פינו את הכדורים בעצמם, והדבר הזה ממש הכריח את השוטרים בעיני האזרחים שכל כך פחדו מהשוטרים. אז זה גם משהו אוקיי. קונספט אחר, שימוש בהומור. אוקיי. שימוש בהומור, לא יודע אם אני צריך לפרט על זה הרבה, זה דלק מניע שלנו למחאה, זה נותן לנו דרייב, זה כיף, זה מערב עוד אלמנטים נוספים שלנו בדבר הזה. פה אנחנו רואים
את פורטל ההסברה של גלית דיסטל, אוקיי? בעצם גלית דיסטל בשנת 2013 יצא בהצהרות בלי הפסקה שמשרד ההסברה עומד להשקיע מיליארדים של כסף, אם לא מיליונים, לא זוכר את זה, כמות הון עתק, ולהקים את פורטל ההסברה הלאומי, שיקשר את יהדות ארצות הברית למה שקורה פה בישראל, ויסביר את ישראל לכל העולם, וזה הדבר הכי מדהים שיש, ורק תחלמו על זה וזה. הייתם כותבים פורטל ההסברה הלאומי בגוגל, וזה האתר שהייתם רואים, אוקיי? עכשיו, זה שהתמונה פה של גלית מרוחה, זה לא בגלל שאני מרחתי את זה, זה ככה זה באתר, אוקיי? זה שהכיתוב פה כחול על כתום וכתום על ירוק ואי אפשר לקרוא את הדברים, ככה זה באתר. אני בכיתה ז' יכלתי להרים אתר יותר יפה בטיפו, ויש פה גם כל מיני דברים מעניינים, כמו אתם רואים צד שמאל, אנשים שפוגעים במדינה. אז אם תקראו טוב, ארגוני לזכויות האדם, האליטות שנגד זהות יהודית, כל מיני טייסים, כל מיני כאלה. אתם יכולים להסתכל פה גם על אישים חשובים בתולדות הציונות. אז יש את בנימין נתניהו, שרה נתניהו, יאיר נתניהו, זאב ז'בוטינסקי ובגין, זה האנשים, אוקיי? מה מסתבר? שזה מישהו פשוט עשה את זה, מישהו פשוט הרים את האתר הזה, וגרם לגלית דיסטל להגיד, חברים, אפילו לי יש גבולות. שאני לא כל כך בטוח בזה, אבל אני מאוד מאוד מצחיק אותי הדוגמה הזאת. טוב, ניגע נראה לי גם בדוגמה הזאת של שימוש בהומור ויצירת דילמה, גם ברוסיה מתישהו היה אסור להפגין, והמפגינים יצרו הפגנה של צעצועים, אוקיי? ובעצם העמידו את המשטרה בדילמה, האם גם לצעצועים אסור להפגין, כי הם לא אזרחי רוסיה, האם הם צריכים לעצור גם אותם, וזה היה דיבור סביב הדבר הזה. וזה גם הדבר הזה. הנה, אסור בצעצועים להפגין. בסדר, זו דוגמה של חבר שלי שמאכיל סוס בהפגנה, וצילמנו את זה גם. אוקיי, שימוש באומנות, זה נותן לאנשים להתחבר באמת למסרים שלנו בעוד רבדים, ואפשר לנו להגיע לקהלים שלא יכלנו להגיע אליהם לפני. פה אנחנו רואים שתי דוגמאות מאמרת בהכחדה, מצד ימין אנחנו רואים את נשות העולם מקננות על העולם שחרב לילדים שלהם, שלא יהיה לילדים שלהם איפה להיות. מצג מאוד חזק, מאוד יפה ויזואלית, שהצליח לייצר הרבה תעודה שם. ומצד שמאל אנחנו רואים מצג של תמנון ענק שהמוחים ייצרו, והמשטרה מתישהו החרימה אותו, והוא היה כל כך גדול שהם לא יכלו להכניס אותו בשום מקום, אז כזה הם היו צריכים בעצמם להסתובב בכל רחבי לונדון עם המצג הזה, ובעצם להציג אותו בלי שהם שמים לב. וזה שתי דוגמאות לשימוש באומנות, ויש עוד הרבה, כאילו זה משהו שנראה לי אנחנו ראינו יותר באמת במחאות בארץ באופן יחסי. אז נסכם שנייה את מה שעברנו עד עכשיו, אוקיי? דבר ראשון, המטרה שלנו היא לשנות את דעת הקהל והלך הרוח הציבורי כדי לקדם תהליכים גדולים. רתימת עמודי התווך היא כדי שהם יפעילו לחץ על הממשל. האסטרטגיה שלנו היא על ידי פעולות ישירות שנועדו לגרום לנקיטת עמדה ולעורר תמיכה בדעה שלנו, וזה על ידי שמירה על אלימות, מוכנות להקרבה ומסגור נכון, ואנחנו נשתדל להיעזר בהומור, מימוש חזון, דילמות למתנגדים ואמנות. ונראה לי נביא דוגמה מהעולם על זה. הבטחתי דוגמאות מהעולם, אז אני אביא דוגמה. אנחנו בעצם, היה אמור להיות יער שתכננו לקרות, וג'וליה החליטה שהיא לא נותנת לזה לקרות, היא טיפסה על אחד העצים העתיקים שהיו שם, וזה בעצם הפריע פיזית לדחפורים לבוא לא לדחפורים, לכרותים לבוא ולקרות את העץ הזה. אני יכולה להוסיף על ג'וליה בטרפליי היל, שהיא אשכרה גרה על עץ במשך שנתיים,
זה הגיע למצב שבא הליקופטר וניסה להעיף אותה מהעץ, הליקופטר מחברת הבנייה שרצתה לקרות אותו, והיה גם סופות מטורפות, והיא הצליחה לשרוד כל הזמן הזה, בזכות מכתבי אהבה שכתבו לה מכל העולם, אפילו סלבריטיז שבאו לבקר אותה, וגם היו אנשים שהביאו לה סופלייז ולקחו לה את החרא אפילו, זאת אומרת היה מערך שלם סביב הבחורה הצעירה, אז הייתה צעירה המדהימה שעשתה את זה, היא גם כתבה ספר והיא אחר כך המשיכה לעוד פעילויות אקטיביסטיות. אז אין לנו עצים של, העץ שהיא הייתה עליו הוא בגובה של מגדל פיזה, אז גם באנפית אין עצים, אין עצי סקויה ענקים, אבל בהחלט נותן השראה. The first 3 months up here were the most difficult for me. I was broken physically, emotionally, mentally, spiritually. I had to be broken on every level. And the reason I had to be was because when I prayed and I said, okay, if this is what I'm meant to do, then please, Creator, use me. Allow me to be a vessel. In order for me to be a vessel, to be used, I had to have my attachments broken. Because attachments make us solid. You can't be a vessel, a true vessel, if you're attached. You have to be emptied out first. You have to be shaped and formed. When I climbed into the tree, I was still very attached to comfortability. I was attached to fear. I was attached to anger and frustration and sadness. I reached a point where it was learn and transform or die. Two days after the men pulled out from having me under siege, the worst storm came. It lasted 18 hours. And it was howling. It sounded like wild banshees, the tarps. Like that, but times like 1,000. Just the wind was so hard that the platform was tilted at an angle like this. It was just a constant 60, 70 mile an hour wind that had the platform tilted. And then the 90 mile an hour gust would come and wham! And just fling me. Just whoop! I went flying. I worried about it a lot. Like when it was raining, when it was cold. Like last winter we had snow and ice up there, like icicles hanging off the tree and stuff. And I can't imagine what she was going through when it was like that cold. It's interesting how this experience has taught me about letting go of attachments. And I thought I had let go of all of my attachments. I'd sold all my belongings. I'd been living in a tree for a couple of months at this point. You know, I'd really been proud of myself for letting go. But that night I realized the one thing I hadn't let go of was my attachment to my own life. And I was trying so hard to stay alive that it was clenched. My teeth were clenched, my eyeballs were clenched, my muscles were clenched. It's like maybe if I just clenched hard enough, I would hold on to my life. And meanwhile, it's just, Wah! And hail's flying at me and bouncing off of me, and I'm getting hit with sleet, and I'm sopping wet and getting thrown all over the place. And the hardest gust is when I literally flew like 3 feet over a branch of Luna. And I grabbed onto it. I don't want to die, I don't want to die, I don't want to die. I want to be strong for you, Luna. I want to be strong for the forest, but I can't even be strong for me. What am I going to do? What am I going to do? What am I going to do? And then I heard this voice. Think of the trees in the storm. Okay, I'm thinking. It started to come to me, and I start thinking the trees of the storm. The trees that try too hard to stand up strong and straight are the ones that break. The only ones that make it through are the ones that bend and flow and let it go. Julia, now is the time you too have got to let it go. You can't be strong, you can't stay attached, not even to your own life. You got to bend and you got to flow. That's the way to make it through this storm, and that's the way to make it through the storms of life.
So I did, I let go. I started hooping and hollering and screaming and laughing and crying, and if there'd been a hidden camera, people would have gone, she's nuts. And I was, but that's how I made it through. And the reason I made it through is because I let go of my life. It was like, okay, if I die, I die. Because I've let go of my fears now, that come along with being afraid to die or being afraid to get hurt, they don't have any control over me anymore. No one has control over me anymore. You want to hurt me? You want to stoop to your lower self? Bring it on. Because you're not taking my love, you're not taking my exuberance, you're not taking my zest for life. And when I go, I'm gonna go and I'm gonna howl and rage to the very end, you know? And that storm taught me that lesson. האם זה זמננו לפתוח? טוב, אז אני אגיד שהיה לי ממש נחמד, ואני זמין עבורכם, אם יש לכם שאלות, אם אתם רוצים להתעניין עוד בפעילות שלנו כמשנים כיוון, אתם גם מוזמנים לפנות אליי, או להגיע פשוט להכשרות שלנו, ואם אתם צריכים גם עוד עזרה פה בהקשר של NFIT, אני בקשר עם עינת, ואתם כאילו, אם אנחנו מדברים וזה, אז אני אשמח לעזור איך שרק אפשר. דביר, ממש תודה. בשמחה. דביר עושה את זה בהתנדבות, כמובן, ממש תודה על תשומת הלב והזמן. היה נהדר. אפשר אני להגיד למדתי כמה משהו? דברים. כן, תודה. בטח. אבל כאילו אנחנו לא מנתקים את השיחה, זה רק דביר הולך. אתם רק אני נשארים. הולך. תישארו. נתנאל, רצית להגיד משהו? רציתי להגיד תודה רבה, הרבה מידע ודברים שלא ידעתי, וכן, מעניין מה נעשה כשיגיע המצב שיגיעו הדחפורים, כי באמת, נגיד רעיונות כמו לשבת שם או לשבש להם את הפעילות, זה באמת הדברים היחידים שכנראה יישארו לעשות, כי זה כבר יהיה מאוחר. כן. טוב, אז אני משאיר אתכם עם זה. אני אשמח לעזור עוד איך שעולה לכם, ונתראה. ביי ביי.